בשנייה הראשונה, הסיפור הזה אולי יישמע לכם כמו רכילות. אבל האמת היא שהשבוע קיבלנו הצצה לראש של נתניהו. ומה אני אגיד לכם? מפחיד. לפני חודשיים נוצר קשר מפתיע וחשאי בין בכיר בשלטון הצרפתי לבין מטה משפחות החטופים. צרפתים נחושים להעביר תרופות מצילות חיים לחטופים. מתחיל מבצע חובק עולם. רופאים, דיפלומטים, צרפתים, קטרים, עבודה מאומצת שמתנהלת בחשאיות מוחלטת. הכל כדי לדאוג לחטופים. הצדדים מצליחים לגרום לבלתי אפשרי לקרות. בתנאי אחד, מי שיעביר את התרופות יהיה גוף אזרחי, בלי מעורבות רשמית של מדינות. לפני שבוע, ברגע האחרון, הצרפתים והקטרים מעדכנים את נתניהו. עד עכשיו הוא היה באפלה, כן? ראש ממשלה. למה? טוב, זה ברור. הדבר הראשון שהוא עושה כשמספרים לו זה לרוץ לתקשורת ולמסגר את ההישג השברירי הזה כהישג של ישראל. בלשכת ראש הממשלה מודיעים שכבר בימים הקרובים יוכנסו תרופות בפעם הראשונה באופן רשמי לחטופים. מסכן את כל הסיפור בשביל אייטם בתקשורת? מקרון רואה את הפסטיבל ומתחרפן. פחות החטופים רועדות מפחד מנסות להרגיע את נשיא צרפת. שלא יוציא הודעה שתביך את נתניהו ותגרום לו לטרפד את הכל. טוב, הוא לא היה מטרפד הכל בגלל רווח אישי, נכון? למה לא? אם הוא היה מוכן לסכן את הסיכוי היחיד של ישראלים לקבל טיפול מציל חיים בשביל סיקור מחמיא, למה לא לדפוק אותם כדי לצאת גבר מול נשיא צרפת? ואז מגיע היום הגדול. משלוח ענק של סיוע עומד להיכנס לרצועה ובתוכו תרופות בשביל החטופים. רק מה? חמאס מודיע שישראל אפילו לא תבדוק את הקופסאות. שר המטכ"ל, שר הביטחון, בכלל לא יודעים על זה. והדבר הזה נודע לצה"ל ממש דרך התקשורת. הם למדו על זה ממוסא אבו מרזוק. תגידו, יכול להיות שמר ביטחון אפשר כניסה של אלפי ארגזים ללא בדיקה? הוא שלח את ראש המוסד לברנע לנהל את האירוע, כלומר הכל באישורו. רגע אחד, נתניהו עובר מהוריתי, הנחיתי, אין לי מושג על מה מדובר. אחריות של צה"ל. ככה האיש הזה עובד. הפרחים אליו, הכישלונות לצה"ל. זה לא סיפור קטן. זה לא רק השקר או הבריחה מאחריות או רדיפת הקרדיט המביכה. ברגע האמת, פשוט לא אכפת לו מאיתנו. הוא אף פעם לא שם אותנו לפניו. זה כזה פשוט. הוא פשוט מוכן להקריב אותנו בשביל סיקור בתקשורת.